תודה רבה מתן. ההרצאה השלישית שלנו היא של לילה אתר, שהיא מסיימת בקרוב לימודים לתואר ראשון במשפטים, בתואר ראשון בהיסטוריה כללית באוניברסיטת תל אביב, והיא תתחיל במרץ הקרוב את התמחותה בבית המשפט העליון. וכותרת ההרצאה של לילה, צלם של זיכרון, הנרי קרוס והצילומים מרצון זרים. תודה רבה. אני אתחיל בהתנצלות. אני עשיתי טעות מצחיקה של אנשים שזה הכנס הראשון שלהם. אני עומדת לדבר עכשיו הרבה על תצלומים. ביקשתי את הרשות של הגלריה בפנדה שיש לה את זכויות היוצרים מהתצלומים האלו להשתמש בהרצאה, והם אמרו שהם צריכים לכנס ועדה בשביל זה. התצלומים נמצאים, ואם נצטרך אז נראה אותם, למרות שהרשות עוד לא נתנה. נקודת המוצא שלי היא כתבה שפורסמה ב-57 בשבוע מצולם רימון, שבו הופיעה על שער תמונה של יהודי בגטו לודג' שעומד על ערימת אבנים, אבנים של בית הכנסת, ומחזיק ספר תורה. בכתבה מפורט הסיפור שמאחורי התצלום. מאחר שהגרמנים החריבו את בית הכנסת בגטו לודג', הסתובב שם איזשהו אדם, כנראה גבאי של בית הכנסת, וניסה לחלץ ממנו את ספר התורה. הוא הצליח לחלץ את ספר התורה והסתובב כמו משוגע ברחבי גטו לודג', ככה יש לנו כתבה. ולפתע הוא שמע מאחוריו איזשהו קליק. הוא הסתובב, היה בטוח שזה בעצם הרגע האחרון של חייו, שזה שוטר פולני או שוטר גרמני. והוא ראה לפניו את הנרי קרוס, צלם, שאמר לו, תדאג, אני יהודי, זו מצלמה ואני מצלם בשביל ההיסטוריה. אותו אדם השיב לו, אם כבר בשביל ההיסטוריה, אז שיצא תצלום טוב. נעמד על רמת האבנים, בחי החיוך שובב, וצולם פעם שנייה. יש בידינו את שני התצלומים, אחד מהגב של אדם רץ, והשני של אדם חי החיוך שובב. באופן מעניין, האנלוגיה בין רובה למצלמה מלווה את המצלמה מימי הראשונים. בפרסומת לדגם הראשון של מצלמת קודק משנת 1901, אנחנו רואים שיווק של פעולה גברית חדשה בטבע, שמחליפה את הציד המסורתי. בפרסומת מצויר צייד שעומד מול איילה, איילה בדיוק מבחינה בו, מביטה בו במבט מבוהל, ובמקום לכוון אליה את הרובה ולראות, הוא זורק את הנשק הצידה, מתבונן בה, שולף מהנרתיק שלו את המצלמה ומצלם אותה. זה לא מפתיע שבאנגלית מקובל לחנות גם את הפעולה של יריעה וגם את הפעולה של צילום במילה שוט. הצלם שתצלומה הוצגו בכתבה בשבועון רימון, שזה שבועון מעניין בפני עצמו, לא היה לי מה לדבר עליו, נולד בשנת 1910 בוורשה ועבר עם משפחתו ללודג' בשנת 1923, הוא הנרי קרוס. כל חייו הבוגרים נסבו סביב המצלמה. לפני פרוץ המלחמה הוא היה צלם ספורט, שצילם כמה תצלומים בשביל עיתונים מקומיים. ובמאי 40, כשהגטו נסגר ליציאת יהודים, הוא גייס למחלקת הסטטיסטיקה ביודנראט. מחלקת הסטטיסטיקה נועדה לתאר את היעילות היצרנית של גטו לודג'. כידוע, גטו לודג' מכונה לפעמים הגטו האחרון, בקוד פולין, בגלל שהוא שרד עד 1944, וזה בזכות, כמובן מאוד ציני להגיד בזכות היצרנות של המפעלים שם, הרוב המוחלט של גטו, של היהודים בגטו לודג' הושמדו בחיינו ובאושוויץ. המחלקה הסטטיסטיקה התחלה חלק פעיל בניסיון לצייר איזושהי תמונה חיובית של הגטו בתור גטו יצרני, שמפקד של הגטו יוכל להראות לממונים עליו כדי שהוא ימשיך להתקיים. ליהודים הייתה את האמונה שאנחנו היום יודעים להגיד שהייתה די תמימה, שאם הם ימשיכו להיות יעילים אז להשמידו אותם. אמנם נדמה שמקור משיכה של רימון לסיפור של הנרי קרוס היה ההיבט הפורנוגרפי של התמונות של הסבל. השבועון היה, אני אגיד ממש בקצרה, סיפור מעניין בפני עצמו, שבועון שנועד להתחרות בעולם הזה. הוא הוקם על ידי השם ב' בשנת 56, וכדי להתחרות
הכלאה של פורנוגרפיה וכתבות ביקורתיות, שזה מה שהיה העולם הזה. הם הציגו גרסה משלהם, פורנוגרפיה. אפשר באופן כללי להגיד שהיה שם מין פורנוגרפיה רכה. כל מיני תצלומים מסעירים של מסעות בין אנשים שחורים ותנינים באפריקה מצולמים, ותצלומים של זוועות. אנרי קרוס כמובן נכנס לקטגוריה השלישית, ולמרות המשיכה להיבט הזה בתצלומים של רוס, אני חושב שבכל זאת הכל של הצליח להישמע שם באופן מעניין. הוא אומר, פשוט נתתי למצלמה לצלם כל מה שהעדשה שלה יכלה לקלוט. אנרי קרוס אחר לפרסום קצר ימים כשהיית במשפט אייפמן, סביב העדות שלו פורסמו מספר ראיונות איתו בעיתון, שמציגים את סיפור ההצלחה שלו. הוא הצליח לצלם באופן חתרני, בנוסף לזה שהוא צילם בהתאם להוראות של היודנראט את מה שקורה שם, הוא צילם את החיים והמוות, הוא צילם את הבגידה של היודנראט ביהודים, ואת האובדן של הסולידריות החברתית בקהילה הזאת. הוא הצליח להחביא את התצלומים שלו, שרד, עלה לארץ, הקים משפחה. פרטים שנעדרים מהרעיונות האלה וגם העדות שלהם הם פרטים שנוגעים לשיתוף פעולה שלו עם הנאצים, הדרך שבה ניצל מהגירוש מלודג' כשהגטו חוסל, ועוד פרטים בנוגע לידיעה של הנאצים על העובדה שהוא צילם באופן קרואה מחתורתי את הצלמים בגטו. ברעיון שלו לשבון רימון הוא הודע שהוא נתפס על ידי הגסטאפו ונחקר שם בנוגע לתצלומים שלו, והוא מספר שהוא ניצל כי הוא המית פני משוגע. אנחנו יודעים שאנשים גם משוגעים הוצאו להורג על הפעות הרבה פחות משמעותיות של הגסטאפו בדוד שלו. בכל אופן, לקראת משפט אייכמן, התביעה חיפשה עדים שהעידו על מה שקורה בגטו לודג', והוא היה נראה להם מתאים משום שהתכתובים שלו היו יכולים להמחיש את מה שקרה בגטו לודג'. נתייחס לתפיסה של התביעה את התצלומים שלו תכף. כשבדקתי את הפרוטוקולים של חקירה של רוס במשטרה בלשכה 06, הלשכה המשטרתית שהוקמה במיוחד כדי לאסוף את הראיות, לקראת משפט אייכמן, מאחורי אחד הניירות של הפרוטוקולים של החקירה היה רשום בכתב יד שרוס מסר למשטרה אוסף של תצלומים, ובתחתית של אותו נייר היו כתובים שורה של מספרים, ולאדם המשפט הנני לאשר שקיבלתי לידי את התמונות שמספרם בלעדם בחזרה מדי לשכה 06. מה שהמסמך הזה מלמד הוא שרוס מתכוון להציג תצלומים מסוימים במשפט אייכמן, ומתוכם נבחר בקומץ שבפועל הוצג. אני הצלחתי לאתר את התלומים האלה לפי המספור הפנימי שרוס נתן לאוסף שלו, ובהתחלה אני חשבתי שהסיבה שהתמונות שלא נכנסו למשפט היא שהם הציבו כל מיני דברים שלא היו נוחים לנרטיב שהתביעה ניסתה לצייר: ארוחות ערב מפוארות בגטו של היודנראט, ילדים משחקים בכל מיני משחקים, צוחקים, עוד דברים שלא הולמים את התמונה המונוליטית של מקום חסר חיים ושמנסים להעלים מהעין את המעורבות של היודנראט במה שקרה בגטו. אבל הפרשנות הזאת לא התאימה לאחד התצלומים שהציגתי. בתצלום הזה נראית עגלה עמוסה באנשים זקנים נפוחים מרוב רעב, והמצלמה רחדה מבט של מצוקה שאין כמוה שניבט מהעיניים של אחת הנשים על העגלה. למה שהתביעה לא תציג את זה? מה הסתירה האידיאולוגית הגדולה בין התמונה הזאת לבין הקו האידיאולוגי של התביעה? אחרי התבוננות של כמה חודשים בתצלומים האלו הגעתי למסקנה חדשה. בתמונות שלא נכנסו למשפט, אנשים מישירים מבט אל המצלמה. בתמונות שכן הוצגו במשפט מצולמים, אנשים שהם, בלי שהם מחזירים את המשפט, את המבט למצלמה. זאת אומרת, אנשים קופים, אנשים צועדים, אנשים הולכים למותם, ילדים נפרדים מאמא שלהם, דברים שלא מנכיחים את המצלמה. התצלום שבו מוחזר המבט אל המצלמה מנכיח את המצלמה. כשהמבט מוחזר אל המצלמה, אנחנו לא באשליה שהצטרפנו למציאות אחרת. אנחנו נהפכים מודעים דווקא לחוסר האפשרות הזה. אפשר להניח שהסיבה שהתביעה לא רצתה להשתמש בתמונות האלו היא שהן נראות פחות תמימות. הן פחות נותנות את התחושה שאתה ממש נמצא בגטו ומסתכל על האנשים, שאתה באמת רואה את מה שקרה. כל זה נובע מתוך תפיסה שהתצלום משקף את המציאות, הוא חלון אל העבר. צריך לאפשר ממש להיות בגטו לודג'. אנרי קרוס בתור צלם ידע יותר טוב מכל אחד אחר שההפך הוא הנכון. המצלמה מדברת דרך הצלם, מה שהוא אמר לשבועון רימון: לא יכולתי לכוון ולא יכולתי לתכנן זוויות, פשוט נתתי למצלמה לצלם.
כעבור שני עשורים, בשנת 78, לידתו של רוס זכתה לבמה ציבורית פעם נוספת. הפעם הרבה יותר עשירה בפרטים לגבי המצולמים, את הצלומים, את נסיבות התוצאה, הצילום. זה היה בסרט של דוד פרלוב, סרט בן שעה בהפקה של הערוץ הראשון, שבו הוא ראיין כל מיני אנשים במשפט אייכמן, ביניהם הנרי קרוס ואשתו סטפני. השאלה שמעניינת אותי בנוגע להנרי קרוס היא השאלה בנוגע לקשר שהיה לנו מצלמה. אני חושבת שמה שפרלוב הבין, שהעדות של רוס לא יכולה להישמע בלי המצלמה שלו. הנוכחות של המצלמה והקשר שלו עם המצלמה הוא מה שמאפשר לו לספר את הסיפור ולהיות עצמו, לקבל גישה אל עצמו ולהבין את עצמו. כלומר, תתדות. מה שפרלוב עשה זה שהוא ביקש מהנרי קרוס להראות לו איך הוא צילם. לשים עליו את המצלמה, לשים עליו את המעיל והצעיף ולהראות איך הוא מחביא את המצלמה מאחורי הכנף של המעיל. הוא אומר, זה כמו עבר מעבריי, ופתאום לחשוף את המצלמה ולצלם. פרלוב אומר בסרט שבמאבק בין אנשים לעברם יש יותר ממה שמסוגלת המצלמה להראות. וזו כמובן אמירה מעוררת מחשבה, אם במאבק בין אנשים לעברם יש יותר ממה שהמצלמה מסוגלת להראות, אז למה לצלם סרט על זיכרונות של אנשים ממשפט אייכמן? אני חושבת שהתשובה לכך נמצאת בסיפור שרוס מספר לו על כך שמרגע ששוחרר מגטו לודג' הוא לא הצליח לצלם אף תמונה נוספת. הבן אדם הזה שצילם בכל יום בגטו לודג', למיטב ידיעתנו, עושים חישוב קצר, עשרות תמונות. מהרגע ששוחרר מהגטו, לא יכול היה לצלם אפילו את עצמו אחד. במאבק שבין אדם לעברו יש יותר ממה שמסוגלת המצלמה להראות, ודווקא זו המעלה הגדולה כל כך של המצלמה והעדויות על הקשיים האלו. הצילומים לא יכולים להראות לנו את מה שקרה, והצילום הוא לעולם כולה הרבה יותר מורכבת ממה שאנחנו נוכל לקטלג בתור חתרנות או שיתוף פעולה עם המקרבן. המצלמה היא תמיד חפץ שפועל דרכנו, חפץ שמשנה ומשתנה דרכנו. ומכאן גם הדמיון העמוק בין המצלמה לרובה. לא בגלל האלימות, ולא רק בגלל הכוח של מי שנמצא בעבר שמפעיל את המצלמה לרובה כלפי הצד השני, אלא בגלל שגם המצלמה וגם הרובה נידונו רק להעמיק את השבר שבין אדם לעברו ולכן גם עתידו, ועל ידי כך לסבך את המעמד של החפצים כאלו כחפצים, את המעמד של בני אדם משני העברים שלהם, ב-human beings. רוב ההתייחסויות להנרי קרוס רואות בפעולת הצילום בגטו חתרנות, והוא צילם כדי שיהיה תיעוד, את מה שלכאורה הנאצים לא רצו שאף אחד יראה. אבל לאור כך שאנחנו יודעים שהגרמנים ידעו שהוא מצלם, עולם הם נקטו נגדו סנקציות משמעותיות, ולא החרימו אפילו את המצלמה שלו, אני חושבת שצריך לחשוב מחדש על החתרנות שלו. הסובייקטיביות של רוס כוננה מתוך המיזוג בינו לבין המצלמה, בדיוק במקום שבו ביקשו לשלוח את הסובייקטיביות שלו, במקום מישהו מצלם, ולעיין את ההבדל בינם לבין אובייקטים. וזו הייתה החתרנות של רוס. והערך הגדול מבחינה משפטית גם של העדות הזאת, כשאנחנו מדברים על מושג האנושות, מושג מאופל, ובשעים כדי משהו. לא השליטה בנרטיבים הניעה את תחושת החתרנות של רוס, אלא הקשר מיוחד עם המצלמה. עם האובייקט שלא היה יכול להיווצר אלא בתנאים שבהם הנאצים ביקשו למחוק מהיהודים את מה שהפך אותם לאנושים. הנרי קרוס לא נהפך לסובייקט מתוך הניגוד בינו לבין המצלמה אלא מתוך המיזוג ביניהם, וככה גם האנשים שהוא צילם, קחו את האיש שהוא צילם עם ספר התורה, הרי אשר לקחו ממנו את העולם שלו ואת מישהו והחריבו את בית הכנסת שלו, והוא מציל את ספר התורה שלו, הוא משיב לו את החיוך לפנים ונותן לו הומור. ככה גם הרוב הגדול של התמונות שלו הן תמונות של ילדים משחקים, הן תמונות שלו משתנשק עם אשתו, של זוגות אוהבים. תמונות שקשה להבין שהן צולמו בגטו, הן באופן מסוים חותרים תחת מה שאנחנו מדמיינים בתור בגטו. המצלמה יכולה להושיב לחיים אדם שהרגיש מת במשך עשורים רבים כל כך מאז שחרור לודג'. עשורים שבהם, כפי שפרלוב מזכיר לנו, רוס לא צילם אפילו תמונה אחת. בדומה לכך, רק בסרט, שבמרכזו, או בין השאר במרכזו, עומד צלם, שעוסק בזיכרונות ממשפט אייכמן, יכול היה פרלוב להגיע להבנה שבמאבק בין אנשים לבין עברם, יש יותר ממה שמסוגל מצלמה להראות. כיוון המחשבה שאני ניסיתי להצביע עליו בדקות האחרונות, שבמקום הבחינה של התצלומים של רוס לרצף שבין נרטיב של קורבן יהודי לנרטיב של מקרבנים נאצים ומשתפי פעולה, גם מבחינה היסטורית וגם מבחינה משפטית יהיה יותר מעניין ואולי גם מדויק
לבחון אותו, את אותו ואת העדות שלו על הרצף שבין אובייקט לסובייקט, ולשאול מה המהות של הסובייקטיביות הזאת שנוצרת מתוך אובייקט, שמוצאים נגד הסובייקט, שאים נגד האנושות.